השמלה הזאת עלתה עליי פעם ראשונה בזה וזה. היא מלווה אותי המון, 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 המון. אני קניתי שמלת קלה לעצמי. את הצלצול הזה? עולים לחצי שני, האמת יש התרגשות. מפחיד, אלף, מסתכלים עליך, זה כמו... כל צחוק שלהם זה כמו פוסטון, הרפתקה בפוסטון, הגל עולה עליך כזה... איזה כיף, אני לא אומר שלא, אבל... זה המרגן שלי, הוא בא להפריע. מחצית שנייה, בינתיים אנחנו כמה? לא יודע, כמה כמה? 2-2? תיקו, יאללה, בוא נשים להם גול ונגמור עם הם. תוריד את היד, אני אומר לך תוריד את היד, תוריד את היד, בושה בחרפה, שרת את הציבור, אתה צריך לשרת את הציבור נאמנה, ככה זה עובד, אל תגיד לי יאללה יאללה, בושה וחרפה, עובד ציבור מתנהג ככה. איזה מקום. בעלי ציון ממירון שם הגועל עצור פה, האמת אני אשמה בעצירות שלו. הכל התחיל מזה שאני רציתי שיהיה לנו חתונה מנקרת עיניים. אפילו יותר ניקור עיניים מהחתונה של גיסתי ג'ניפר ובעלה אחי ניסן. הלכנו לאחד שמארגן חתונות נוסח הוליווד, יעקב דנירו. בחור באמת נורא חם ונחמד. הוא אומר לנו, יש לי בשלכם חתונה ניקור עיניים, אבל ניקור ניקור. וכולה בהנחה עולה 100,000 שקל. ציון שמע 100,000 שקל. אומר לי, מה 100,000? מה אני, הבעל הישיר הראשון? אני ראיתי ככה, לא ויתרתי. אני לא טיפוש עם מדי בקרח. אין, הלכתי לחלון, אמרתי לו, אתה קמצן, אתה לא אוהב אותי, אני מזנקת. אני מזנקת. ציון ראה ככה, אמר, יאללה, גונזילה רוצה, גונזילה תקבל. אין לנו חתונה, איזה קלאסה. אין, אין, כבר בשתיים בצהריים הזמנתי את הספרית שלי, צמרת מועלם. היא עשתה לי תסרוקת יפה, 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 ועשתה לי הורדת שיער לצמיתות. מהבית צ'כי, ידיים, רגליים, פנים, מצח וגב. 19:00 בדיוק התחילה החתונה, מה זה קלאסה? אין, הורידו אותנו מההליקופטר, הם חוט תפירה, ישר לתוך החופה. ציון ספר את האורחים לראות אם הוא מכסה את ה-100,000 שקל. בדיוק אותו רגע, נודע לנו שקובי אחי בטעות שכח להביא את הטבעות של החתונה. ציון אמר, אני שמתי 100,000 שקל ואני אין לי טבעת. קפץ על קובי, הוריד לו סתירה בדיוק בעין הרואה. איזה מהומני הייתה, אמא שלי ישר קפצה, אמרה, נתת את הבעת שלי, אבל לא הצליחה להוציא אותה מהאצבע. ציון צעק לה, ישמנה, זה לא אצבעות, זה מסלוס, אמא שיש לך. בסוף דוד שלי מוריס רץ לאוטו, הביא פלייר פטנט, עקרנו לי עם את האצבע, והתגלצה את הבעת. עכשיו הגיע הרגע של הכוס, ציון נעמד מול הכוס, אמר, אם אשכחך ירושלים, על אחריותי. הביא בומבה בכוס, אבל הכוס לא נשבר. קובי אחי בטעות הביא כוס דורלקס בלתי שביר. בא הצלם, אמרתי חייכו, ציון לקח את הכוס, שבר לו על הראש. התחיל האירוע. הזמר הראשי, הידוע המפורסם ביותר, יעקב בנדורה, אמר, קבלו את החתן ואת הכלה לריקוד ראשון בתור בעל ואישה. ציון חבק אותי חזק, אמרתי לו, דרבלק, ציון, אתה שובר לי צלע. אבל אין, הוא כבר היה בשוונג. ושציון בשוונג אין לעצור אותו. תפס אותי מהקרסוליים, התחיל לסובב אותי באוויר. ניפף אותי. סיבב וצעק לי, עד כפרתי! היה כל כך רומנטיקה, האינומית התבדרה לה ברוח. כל האורחים עמדו מאופנתים, לא יכלו להוזיז אף אף וניה. ואז יעקב בנדורה, הזמר הראשי המפורסם ביותר, אמר, בעוד מספר דקות יפתח הביפה. אם אף אף עם מניה, עזבו אותנו, הלכו לביפה. ומה זה מביפה? אין של העשירון העליון. היה עוגה 7 קומות, 3 כיווני אוויר עם נוף לים. על העוגה למעלה, על הקצפת היה דובדובנים. כנהוג ביהדות. חי דובדובנים, בדיוק 12, כך. נחכה עוד כמה רגעים שאופר גם יבין את הבדיחה, עוד רגע.
פתאום בא אליי ציון ממירון שמגועלה עושה לי, אני מתרעב, שמתי 100,000, אני לא יוכל. הלך לקח צלחת עמוקה, נעמד בראש התור. כל האורחים קפצו עליו, אמרו לו, הלו, מה קרה, תעמוד בתור. אמר להם, אני תור, איך? אני החתן, אני אעמוד בתור. בא אליו אחד, אמר לו, אתה החתן? אני ליאון אבי, נעים מאוד, יאללה, תעמוד בתור. ציון התעצבן. קפץ על האורחים, התחיל לשוח אותם בגבות. התחיל להביא להם כפות על הראשים. התחילו מלחמת מכות, המשפחה שלי נגד המשפחה שלו. ציון בא לדוד שלי משה, בן אדם בן 79, הביא לו סתירה, השיניים התותבות של משה קפצו לה מהפה ישר לפה של דודה מרים. באתי אני לציון, דיברתי איתו דברי נועם, דברי חנופה, אבל אין, הוא כבר היה בשוונג. ושציון בשוונג, אין לעצור אותו. מי שלא ראה את ציון בשוונג, לא ראה את שמחת הבית השואב אבק. עוד הוא מתפרע פתאום, משטרה, שמים לו אזיקים, לוקחים אותו. עוד הוא הולך עם השוטר, הוא צועק לי, ציונה, תבואי מהר, תשחררי אותי בהתערבות. נשארתי בודדה, גלמודית. וידעתי את נפשי מרוב צער וחמלה. וידעתי, אני אבא, אני אפנה. מי יבוא בעזרי? הרגשתי שצר ומוחי, כעולם נמלא. לא, לא הבנתם כלום. כלום לא הבנתם. הסתכלו עליי. בן אדם בן 37. שלושה ילדים, תראו ממה אני מתפרנס. מה? רגע אחד, מה? אני שואל שאלה אחת, מה? אני רוצה לדעת תשובה. אם הבן שלי מצלצל אליי עכשיו, מה אני אומר לו? אבא בעבודה? היום שכחתי את הסמלה בבית. בהופעה שכחתי אותה, לפני ההופעה צלצלתי הביתה. שמעתי את האישה שלי אומרת לבן שלי, יותם, תלך תראה עם הסמלה של אבא בארון. אני במחזור שלי בתיכון 4 מנהלי בנקים, 7 עורכי דין. אני עופר עם החרוזים. זה לא סיבה לצחוק. מה צוחקת? תראה אותי במצוקה צוחקת? כל האורחים הלכו לקחו את הצ'קים, חזרו הביתה. אפילו ההורים שלי לא היו איתי. טוב, אותם לקח האמבולנס, טיפול נמרץ. אבל אני, איך אומרים, אני אומר את העתיד ורוד. זה למה שאני טיפוס חיובי. אני מאמינה בחיוביות. כן, אני הלכתי, קניתי בתל אביב, באלם, ויש לי כל המשרדים האלה שפשע. אני הלכתי, קניתי, גם לציון, ממי, וגם לי, הלכתי, קניתי שני קרט. סליחה, ממי, איפה עשית גבות? איך יפה מחוברות! שתי כרטיסי טיסה קניתי. מחר על הבוקר ישחררו את ציון ממירון שמה גואל. ניסע לצפון טורקיה, נעשה את הירח דבש והכל יבוא על מקומו בשלום בעזרת השם. רק דבר אחד אני מתפללת לשם שבמרומם שיעזור לי רק בדבר אחד קטן. שציון הוא לא יוודע לו כמה עלה לנו הכרטיסי טיסה לצפון טורקיה. למה אם הוא ציון נכנס לשוונג? 250 קורדים לא יעצרו אותו.